יקרים, ערב טוב לכולם, אחים ואחיות, בנים ואבות. כבר עכשיו, במיוחד פרשת יתרו, שזה זמן מתן תורה, ושם קיבלנו את הערבות, כל ישראל ערבים זה לזה. תורה ניתנה על ידי זה שנעשינו ערבים זה לזה. ולכן כל אחד ירגיש את הערבות וישר יקליק לחבר שלו שיראה את השיעור, לדאוג, למסור לחברים. מיד עכשיו, איש ואישה, קטן וגדול, שישמעו את השיעור והתחזקו. וזה הזמן, רבותיי, לגרום לבני האדם להתחזק, וזה יכול לסלק מעלינו חרונף. אין בעולם משהו שמסלק חרונף, כמו שמיעת דברי תורה, דברי מוסר, שמחזירים את האדם למקורו, לאביו שבשמיים. החיים שלנו כאן בעולם הזה, כל אחד היה בבטן אמו במשך 9 חודשים, יש כאלה גם היו 6 ו-7, אבל בדרך כלל 9 חודשים, והאדם יוצא מבטן אמו לעולם הזה. ופעמים שהאדם שואל את עצמו, מה אני עושה פה? למה נכנסתי לבטן של אמא? בשביל מה יצאתי משם? בשביל מה כל הסיפור הזה? למה בסוף מחיים ובסוף מתים וכל זה? זה אומר התנא באבות, על כורחך אתה נוצר. ועל כורחך אתה נולד. כורחך אתה חי ועל כורחך אתה מת. ועל כורחך אתה עתיד לתן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת רבותיי, שלא שאלו אותך שאלות. החלטה של בורא עולם היא החלטה ברורה, לברוא את האדם. והקדוש ברוך הוא ברא את האדם על מנת להיטיב לנבראיו. להיטיב לנבראיו, לתת את הטובה. כי הקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב, ואם אין למי להיטיב, איפה תהיה ניכרת טובתו? אז הוא יצא בני האדם כדי להיטיב עמם. אדם ללא תורה, אדם ללא משמעות, ודאי חייב, ובאמת השאלה פה היא עקרונית. מה אני עושה פה? אתה צודק, מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? אוכל, שותה, יושן, כמו בעל חיים, אותו דבר, אין שום הבדל, ובסוף מת. כמקרה האדם, כמקרה הבהמה. מה אני עושה פה? אבל כשמקבלים, רבותיי, חיי תורה, מקבלים משמעות אחרת לגמרי לחיים. עם ישראל היו במצרים, וחיו כבעלי חיים, כמו מצרים. ואמרים להם חומה ממינם ומסמולם, חימה. הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. חס ושלום ונפרש והבדל כביכול בין יהודי לגוי. וואו, נורא והיום. אבל בהוציאך את העם ממצרים תעבדון את האלוהים על ההר הזה. המטרה היא, בהוציאך את העם ממצרים תעבדון את האלוהים על ההר הזה. היציאת מצרים היא כשלעצמה, אין לה ערך אם אין את ההמשך של תעבדון את האלוהים על ההר הזה. כי תדעו לכם, אם הבור ריק אין בו מים, אין בו מים, נחשים ועקרבים יש בו. מה זה אומר? תדעו לכם רבותיי, יסוד גדול. חז"ל אומרים, אין יצר רע אלא בלב הפנוי מן החוכמה. זאת אומרת, יש כוס, יש כלי. הכלי חייב להיות מלא במשהו. כלי לא יכול להיות ריק, חייב להיות מלא ממשהו. או שהוא יהיה מלא בנחשים ועקרבים, או שהוא יהיה מלא במים. לעמוד ריק אין מציאות. זאת אומרת, אם אדם אומר, אני חוזר בתשובה, אני רק לא עושה רע, אבל אני גם לא עושה טוב, יש שטויות. הוא לא יחזיק מעמד דקה. הכוח לדחות את הרע מעלינו, זה להכניס טוב, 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 עד שאין מקום לרע להיכנס. הכלי מלא, אין מקום להכניס משהו אחר. כלי מלא תהנים עד למעלה. אפשר לדחוף עוד משהו? זהו. כשיש מקום אפשר לדחוף שטויות. כוח התורה, כמה שהוא נכנס יותר לאדם, אור התורה נכנס, ככה מגרש יותר חושך. כמה שנכנס יותר אור, ככה מתגרש עוד חושך. כל צעד של האדם בתורה מגרש מעליו עוד רע. יצר לב האדם רע מנעוריו. עיר פרא האדם יוולד. אדם נולד רע. כמו בעל חיים. עיר פרא. עיר פרא האדם יוולד. כמו עיר פרא. אתה יודע מה זה עיר? הוא נולד כמו עיר פרא.
אבל מה שמתקן אותו ומיישר אותו, בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת הבלים. פרשת שבוע, יש לנו את העניין של מעמד הר סיני. ביום הזה באו מדבר סיני. עם ישראל מגיעים למעמד הר סיני, ויחן שם ישראל נגד ההר, כאיש אחד בלב אחד. שלמות. שלמות אחת לקראת המהלך הגדול ביותר בתבל, שברו עולם נגלה לבני האדם, שברו עולם יורד ונותן תורה לעם ישראל. לא היה מעמד כזה מעולם. אין דבר כזה. והקדוש ברוך הוא נגלה לעם ישראל בקולות וברקים, וההר עשן, אש מתלקחת עד לב השמיים, קולות מפחידים מאוד, והקדוש ברוך הוא מדמים את עולמו, הכל דומם, ציפור לא צייץ, לשעה שנתן הקדוש ברוך הוא תורה לישראל, ציפור לא צייץ, עוף לא פרח, שור לא געה, חמור לא נער, גלי הים שקטו, ים נהיה פלטה, מלאכי השרת לא אמרו שירה, למה? ישמע רק קול אחד, קולו של הבורא יתברך. זהו זה, אין משהו אחר. הקדוש ברוך הוא נותן תורה לעם ישראל. על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. כשהגיעו להר סיני, רבותיי, עם ישראל הגיעו למשמעות של העולם, למשמעות של הבריאה, למשמעות של העליונים, של התחתונים, למשמעות שהעולם הגיע, רבותיי, באמת לתכלית שלו. כי כך הגמרא אומרת מסכת שבת. אומרת הגמרא, מה כתוב בפסוק? יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. שואלת הגמרא, מה זה יום השישי? צריך להיות להגיד יום שישי. מה זה יום השישי? אומרים חז"ל יום השישי, זה לא יום שישי. יום השישי זה השישי בסיוון, ו' סיוון שזה מתן תורה. אז ויחולו השמיים. מה זה אומר? אומרת הגמרא, יש פסוק בתהילים. כתוב שמה, ארץ משמיים משמעת הדין, ארץ יראה ושקעת. מה זה משמיים משמעת הדין, ארץ יראה ושקעת? שמיים משמעת הדין זה התורה. מה זה ארץ יראה ושקעת? שמיים משמעת הדין זה השם בעל התורה. מה זה ארץ יראה ושקעת? למה יראה? ולמה שקעת? שואלת הגמרא, אם יראה, אם הארץ יראה, אז למה היא שקעת? למה היא נרגעה? ואם שקתה, למה היא יראה? כאילו משהו פה צריך הבנה. אומרת הגמרא, אלא, מיום שנברא העולם היו עמודי השמיים מתרופפים, היו רועדים. עמודי שמיים ירופפו. כל הזמן היו רועדים. למה? מלמד שיתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית, בתחילת מעשה בראשית, עשה איתם תנאי. ואמר להם, תדעו לכם, אני בורא אתכם, זה זמני, זה רק ניסיוני, שידורי ניסיון. אם ישראל יקבלו את התורה בו' סיוון שניתן להם, נגיד להם, אתם רוצים את התורה, יגידו נעשה ונשמע, אתם יכולים להיות רגועים. אם לא, אני מחזיר אתכם לטוב ובוא. ממילא, לפני שישראל באו לקבל תורה, שמיים רועדים, הארץ, הכל רועד. מה יהיה? יקבלו את התורה, לא יקבלו את התורה. תראה, האנגלים לא רצו, הצרפתים לא רצו, הערבים אמרו מושקווה יש, כל אחד בלבל את המוח, לא רוצים. הגיע לכולם, כל אחד בלבל את המוח, מה כתוב בה? אמרו, יו, רק שגם הדתיים האלה, היהודים האלה לא יגידו את זה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם רוצים תורה, אמרו מה שכל, למשה, אתם רוצים תורה, אמר להם, אמרו לו, כל אשר דיבר אלוהים נעשה ונשמע. עד אז אותו רגע, רבותיי, השמיים רועדים, הארץ רועדת, וברגע שהם אמרו את זה, ארץ יראה בהתחלה, ועכשיו שקעת. וואו, זהו, הם קיבלו את התורה, אנחנו שואלים כל ימים שתבח שם ולעד. אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי, רבותיי, זה לא איזה מאמר בשביל להגיד אותו בהשכרות. אם אין תורה, אין עולם. שתבינו, רבותיי, עם ישראל, ועל זה כתוב בפסוק, יום השישי ויחולו. מה זה ויחולו? מתי נגמרו השמיים והארץ? לא בבריאת העולם. בו' סיוון, אז נגמרו ויחולו. אז הם נגמרו, שעכשיו יש להם קיום, יש להם המשך. מי שנותן קיום לעולם, רבותיי, זה לא משרד האנרגיה.
מי שנותן קיום לעולם, רבותיי, זה לא ג'ו ביידן, לא קופי ענן, קופי כוענן, לא, אני יודע, כל מיני מזרובים שחושבים את עצמם למי יודע מה, כולם קטנים ואפסים. אפסים. הקדוש ברוך הוא יראה לנו היום בדור הזה, מרוב שאנשים עשו דאווינים וכוחי ועוצם ידי, נתן סתירה לכל העולם וסגר את העולם. עם איזה נגיף קטן שלא רואה, ואם הביאו זריקה, אז הביאו מוטציות ופוטציות, ואל תשאל. אני כאן בעל הבית ואני אראה לכם. מי שולט כאן? רבותיי, צריכים לדעת. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם אין לימוד תורה שיום ולילה, רבותיי, אין עולם. כשהתורה ניתנה לישראל, זה היום הכי מואר בעולם שהיה. זה היה היום הגדול ביותר בהיסטוריה. אם היה מאורע גדול בעולם, זה לא יציאת מצרים. אם היה למה? כי השם אמר, בהוציאך את העם ממצרים, זה לא המטרה. תעבדו את האלוהים על הר הזה. אם היה בעולם מאורע גדול אי פעם, רבותיי, זה מעמד הר סיני. אלוקות, הקדוש ברוך הוא יורד לעולם הזה ונותן תורה. אתם מבינים על איזה מעמד מדובר כאן? אנחנו קולטים, רבותיי, על איזה עוצמות מדובר כאן. מלאכי שרת אומרים לקדוש ברוך הוא, תנה אותך על השמיים. מה אנוש כי תזכרנו ונדם כי תפקדנו? מה אתה הולך לבני אדם קרוצי חומר? תראה מלאכי שרת וקרא זה אל זה ואמר, ולהם כבר יש אוטומטית את הנעשה ונשמע של גיבורי כוח עושה דברו ונשמע, הכל טוב, אין ביניהם לא קינה, לא שנאה, לא תחרות. שים פה, לא, אתם זה לא חוכמה, זה שאתם שמחים לעבוד אותי זה ודאי, לכם אין ניסיונות, לכם אין פיתויים, לכם אין בלבולים. זה חוכמה לעבוד אותי? ודאי. אם אני מוריד מהבנים שלי את מה שיש להם, את כל הניסיונות, ודאי גם הם יעבדו אותי. אני רוצה לראות אנשים שנלחמים, אני רוצה לראות אנשים שקשה להם, אני רוצה לראות אנשים שמקריבים את עצמם למען השם. זה אני רוצה. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, אדם שהולך ללמוד תורה הוא מקריב קורבן. זה כל הקורבנות של העולם. כמה קשיים, כמה עייפות, כמה לחצים בבית ובעבודה, מבית ומחוץ תצפנו. מלא בעיות. והוא עוזב את הכל, והוא לא עושה חשבון, והוא הולך שומע שיעור תורה. ויש כאלה, אתה רואה אותם נרדמים בשיעור. מסכן, אתה מרחם עליו, מסכן, אתה יודע מה הוא עבר היום? מארבע בבוקר על המשאית, על הערים ועל הגבעות, מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות, והיה פה, ובדרך עצר אותו שוטר, וחטף גם היום דוח, ואת תשאל מה עבר עליו, אשתו צעקה עליו, ובשור בשור, פתאום אתה רואה אחד ככה בשור. מישהו אולי שאל את עצמו, מה הערך שלו זה? מה הערך שלו? אני אספר לכם סיפור. שמעתם על הסטייפלר? זכותו יגן על כסר רבי ישראל יעקב קנייבסקי, אביו של רבי חיים שיבדל לחיים. יענק שבענקים, היה פנים של אריה היה לו. היה עובד השם מפחיד. אתם יודעים, פעם מישהו הלך מתחת לבית שלו, הוא היה צועק. מי שהיה בא אליו לא מכיר אותו, היה בורח. הוא היה צועק, צעקות. למה? הוא לא היה שומע. היה לו בעיה באוזניים. לא היה שומע. למה הוא לא היה שומע? גם זה עוד סיפור בפני עצמו. כי כשהוא היה ברוסיה, שמו אותו בצבא הרוסי, אז שם הרשעים האלה לא נתנו להם מעילים. לא נותנים להם מעיל, אחד לשתי חיילים, כשהחייל הזה שומר, הוא נותן לו את המעיל, שהוא שומר, הוא נותן לו את המעיל, מחליפים ביניהם. ובשבת הגיעה שמירה של הרב. אז זה החייל, הוא היה עם המעיל. הגיע התור של הרב, לקבל את המעיל, כי התחיל הזמן של השמירה שלו. אז החמר הזה, החייל החמר הזה, הרוסי, שם את המעיל, תלה אותו על העץ. אתם יודעים שבשבת אסור להוציא מהעץ שום דבר. מה ששם, אסור לשים על העץ, אסור להשתמש באילן. מה ששמים על העץ, אסור לשים על העץ בשבת, לא מעיל ולא שקית, אסור. וגם אם היה עליו שקית או מעיל, מיום שישי אסור להוריד אותו. סטייפלר אומר שבת. ומצד שני זה פיקוח נפש. איזה קור ברוסיה? זה גיינום. אמר, טוב, בינתיים, 5 דקות זה לא פיקוח נפש, נכון? 5 דקות אני לא אקח, רק אחרי זה. לקח הוא סחב, עוד 5 דקות ועוד 5, הוא קטן מוצא שבת. ומזה, מהקור הזה, נהיה לו בעיה באוזניים, הוא לא היה שומע כמעט. היה שומע חלש. אז הוא היה צועק צעקות נוראות.
אז הוא אחד, מישהו עבר מתחת לבית שלו, שמעו מה זה גדול העולם. הוא עובר מתחת למרפסת של הרב, ופתאום הוא שומע צעקות. מה יהיה איתך יעקב ישראל? הוא מדבר לעצמו. עד מתי תישאר ככה? אתה לא רוצה להיות בן אדם כבר? תחזור בתשובה! אתה לא פחד מהשם? הוא חשב שהוא צועק עליו. הצעקות! מה זה? זה לימוד זה? זה תפילה זה? איפה יראת שמיים שלך? מה, אתה לא פחד מהשם? אתם שמעתם רבותיי מה זה? אנשים שהתורה בערה בתוך הדם שלהם. ככה בערה התורה בתוך הדם שלהם. הם לא ישבו בשקט, בנחת. הם הבעירו את האש בתוך הלב. הם חיו אלוקות. תורה מחזיקה את העולם. תורה מחזיקה את האדם. תורה מחזיקה את הנוער. תורה מחזיקה את הנשים. תורה מחזיקה את הילדים. הלימוד תורה של הילדים מחזיק את העולם. זה הכל רבותיי, זה מערכת אחת גדולה ועצומה. כשאמא תבין שעכשיו אמא שומעת אותי ומסתכלת, אם יש אמא כזאת שעכשיו שומעת אותי ומסתכלת, אולי יש לך בלב שלך ובראש שלך כל מיני מחשבות, איפה אשים את הבן שלי ללמוד, הוא צריך מקצוע, הוא צריך כסף. את צריכה לדעת, גברת, שיש הרבה ילדים שלמדו מקצוע, והם למדו כל מיני עניינים, ואפילו הם עברו כל מיני מבחנים, ויש להם בגרות, ואל תשאל איזה מקצועות יש לו ביד, והיום הם נרקומנים. אז מה שווה כל מה שהוא למד, והכספים שהשקעת בו כל החיים, והיום נרקומן, או היום הוא איזה מאמר, או היום הוא איזה שטיין, או היום הוא איזה עבריין, מה שווה כל זה? אבל כשהבן שלך ילמד תורה, הוא ילמד יראת שמיים, הוא ילמד דרך ארץ. הוא ילמד איך לחיות. הוא ילמד איך לא להתנהג. הוא ילמד עם איזה חברה לא להסתובב. יסר בנך וינחקה ויתן מעדנים לנפשך. יש לנו רבותיי תורה שעליה העולם עומד. כל אחד מאיתנו חייב להבין עד כמה הוא צריך להיות מחובר לתורה. ולהעריך את התורה. והנה תורה רב קניאבסקי עליו ושלום. צועק על עצמו. אבל למה סיפרתי לכם את זה? לא בשביל זה, בשביל הסיפור הבא. יום אחד, רוצים, אדם הולך ללמוד תורה, אמרנו, רואה למה עבד כל היום? מסכן, אבל הוא מוסר נפש. והוא נרדם. אתם יודעים מה חז"ל אומרים? כשאדם לומד תורה, חז"ל אומרים שלעתיד לבוא, הרי עם ישראל במעמד הר סיני כולם מתו, אתם יודעים? במעמד הר סיני כולם מתו. ככה כתוב, שעם ישראל, נפשי יצאה בדברו, השם דיבר, פרחה נשמתם. נו, אז איך חזר להם הנשמה? הוא שם עליהם הקדוש ברוך הוא טל של תחייה. טל של תחייה. מאיפה נוצר טל של תחייה? שואלים חז"ל. אתם שומעים מה הגמרא אומרת? הגמרא אומרת שטל של תחייה נוצר מזה שאדם לומד תורה, ומרוב העייפות שהוא חזר מהעבודה, או שמרוב שהוא מתענג, מתרפס על התורה ולומד עד שעות מאוחרות, הוא נרדם על הספר ויוצא לו ריר מהפה. את הריר הזה השם לוקח, ועם זה הוא מחיה את המתי. שמעתם? זה טל של תחייה. אז יש כאלה כל יום מייצרים טל. אנחנו הולכים לשיעור, כל יום מייצרים טל. כל יום הוא נרדם. אז אדם צריך להשתדל, לא להיחדם. אבל אם נרדם, אז אולי הוא מרגיש ככה בלב שלו. אני מדבר על אלה עכשיו. תגיד, אז הוא הולך לשיעור, הוא אומר, תשמע, בשביל מה אני הולך? אני לא יודע כלום, אני רק יושב. תקשיבו טוב רבותיי, סטייפלר עליו השלום היה תקיף מאוד. הוא לא היה מחלק קומפלימנטים בחינם. זה בן אדם תקיף, אין צחוקים, אין... בוא, אתה עומד לידו, אתה קופה, אתה לא זז, הוא מתחיל לך מבט, אתה מתעלף. הוא היה מפחיד, הוא אומר, מפחיד. יום אחד הסטייפלר נוסע עם נהג מונית, והסטייפלר שאומר לנהג מונית, נו רבי יהודי, אתה מניח תפילין? אמר, כן, הרב. שומר שבת? אמר, כן. אתה הולך שיעורי תורה? אתה הולך שיעורי תורה? הוא הראש נופל. כן או לא? כן הרב, אבל זה לא שווה כלום. לא שווה כלום? מה לא שווה? תורה לא שווה? לא, תורה שווה, אני לא שווה. למה אתה לא שווה? שהוא צועק. נרדם כל השיעור.
אתה הולך לשיעור ונרדם? או מסכן פחד שאתה אפילו לא יותר לו איזה פצצה. תשמע, אני מקנה בך. סטייפלר מקנה בו. הוא חושב שהסטייפלר מסתלבט עליו, הסטייפלר לא יודע להסתלבט. הוא לא יודע איך אומרים את זה מסתלבט. שמעת? אני מקנה בך. הרב מקנה בי, מה יש לקנות בי? אני נרדם בשיעור. אמר לו הרב, אני לומד תורה, אז אני לומד תורה. אבל אתה כל היום על הכבישים, ובלילה אתה מגיע לשיעור עם כל הקושי ואתה נרדם, ואתה עדיין בא לשיעור. למה אתה ממשיך לבוא? אתה בא כי התורה חשובה בעיניך. אתה נרדם? אין לך מושג איזה ערך של התורה שלך בשנה, אני מקנה בך. סטייפלר לא מחלק קומפלמנטים בחינם בחיים לא. אל תזלזל במה שאתה עושה. תדע לך שעליך העולם עומד, בן אדם. ילד שרואה את אבא שלו, מגיע מהעבודה, והילד רואה אבא אפילו שעייף, לוקח את הספר שלו והולך לשיעור, ויודע אבא עכשיו בשיעור, הילד הזה מעריך תורה עד השמיים. הוא אומר, תראה מה זה, אבא כל כך עייף, והוא לא, והוא הולך ללמוד תורה. כמה תורה חשובה. אדם צריך להבין, רבותיי, ערך מעלת לימוד תורה מהו. האישה צריכה להבין. תשלחי את הבעל שלך ללמוד תורה. יהיה לך בעל אחר. יהיה לך בעל אחר. אני אשאל אותך שאלה, אם הבעל שלך עכשיו היה איזה קורס ב... איך קוראים לזה? NLP. קורס ב-NLP ולא יודע מה, קורסים שמיישרים את המוח. כיוון המוחות. מיישרים לבעל שלך את השכל ונותנים לו איך להתנהג לאישה ואיך להתנהג לילדים. היית שולחת אותו כל יום, בטח! קחו את כל הקורסים שיש בעולם הזה. תעדפו אותם ביחד, זה לא יקיעו השיעורים האלה והקורסים האלה לכוח שתורה נותנת לבן אדם. שם אתה יכול ללמוד מה זה אומר. התורה נותנת לך כוח לשנות את המוח. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, תראו לי מישהו שהצליח לעשות מה שהתורה עשתה. בלי כסף, בלי כל מיני, בלי כלום. פשוט אנשים מגיעים מסוממים, נרקומנים, מאמרים, מטורפים. אני אי אפשר שקר, זה אני כלי ראשון, זה אני. אני שנים רואה את זה אצלי בשיעורים, אנשים פראי אדם. בלי מכוני גמילה, בלי כלום. פשוט הגיעו עד היום, יש איזו קבוצה של חבר'ה, משהו כמו כמה חבר'ה היו שם, לא יודע, זו קבוצה גדולה, של חבר'ה שמגיעים לשיעורים שלי. הראשון שבהם שהגיע לשיעורים, לא משנה, לא אפרט את שמו, אתם מכירים, הוא כשהגיע לשיעורים אמר, יום אחד פגשתי אותו, תראו רק את הפוזה שאני מדבר איתכם. הוא היה פרא אדם, הוא היה חי עם אשת איש שנים, אני מדבר איתכם על אדם משוגע. אמרתי לו, יום אחד, למה אתה לא בא לשיעורים? אלא אתה עם השטויות שלך, פרוזות כאלה. אלא אתה יכול לתרום לי בחיים שלי, אתה תבלבל לי את המוח. אמרתי לו, אתה בא לשיעורים. לא רוצה. והלך. יום אחד קרה, שמישהו במשפחה נפטר, והייתי שם בשבעה יום-יום, וחיזקתי אותם, וחיזקתי את לב פרעו. עשיתי חיזוק ללב פרעו הזה, ושם נשבר לי בו, ואז הוא התחיל לבוא לשיעורים. ואני רואה אותו, ואני לא מאמין שהוא מקשיב. מדבר איתכם בן אדם, רבותיי, לא מעניין אותו כלום. אז פנים. בקיצור, הבן אדם מתחיל להתחזק, בא לכל שיעור. אתם יודעים, הוא היה בא לכל שיעור, לא רק ליהוד, ליהוד. איפה שאני הולך, הוא בא אחריי. בשבת, איפה שאני הולך. טוב? החברים שלו, שפתאום מתפלים איפה הראש הקנוניה והכנופיה נעלם, אז היו צוחקים עליו, איפה אתה הולך? לשיעור של רפי ודני? ככה הם היו אומרים לו, כאילו... אז הולך, כן. גברים, פעם אחת תבואו נראה אתכם, נשארים כמו שאתם. רבותיי, אני מדבר איתך על אנשים משוגעים. באו פעם אחת, באו פעם שנייה, בקיצור, מה אני מספר לכם? נהיו קבועים, וכל החמולה הזאת, כולם חזרו בתשובה, היום כולם נשואים, ילדים, בתים חרדים לחלוטין. ועד היום שהם פוגשים אותי, אומרים, רב, איך זה יכול להיות? עד היום אנחנו עומדים ככה, שאנחנו נפגשים ביחד, החבר'ה, עושים ככה, איך יכול להיות? שמשיעור של פעם בשבוע, הם מגיעים רק בימי שלישי. בהתחלה הוא היה מגיע,
זה, אבל אחרי שהוא התחילו ביחד הקבוצה, רק ימי שלישי. איך יכול להיות? אנחנו שואלים את עצמנו בשיעור פעם בשבוע, יום שלישי, רק פעם, לא סמינר, לא כלום, ואיך החבורה הזאת כולה, שהיו משוגעים על כל הראש, מכות, בלגנים, כולם השתנו, כולם חזרו בתשובה. אחד ביניהם, רבותיי, היה... אני אומר לכם, אין לתאר. ואתם לא מבינים מה זה. פעם בשבוע שיעור, בקביעות, מה עשה לבני אדם. אז אני מכיר מקרוב, אני לא צריך שיספרו לי סיפורים, ששמעתי את זה ממישהו, אני ראיתי את זה. וזה מדבר איתכם על קבוצה אחת. אני אומר לכם, עשרות של קבוצות כאלה. ויחידים ובודדים. שהתורה שינתה להם את כל הראש. בחורים בישיבה, אברכים היום, משוגעים הגיעו לפה. אחד מהאברכים הטובים שלנו, הטובים. הגיע לפה כמו איזה עבדאי. יום אחד, אחרי שהיה פה בישיבה, תקופה, ושינה כיוון, ודיע מה זה עדין ורגוע ובעל דרך ארץ, אחרי אולי תקופה של שנה או שנה וחצי, שהוא היה פה בישיבה, הייתי אצל ההורים שלו. אבא שלו בא אליי, ואומר לי, תגיד לי הרב, אני באמת שואל אותך שאלה, תגיד לי את האמת. מה עשית לילד הזה? ומה עשיתי לו? אומר לי, איך זה יכול להיות? אתה יודע איזה חוצפן הוא היה? אתה יודע מה עושה לאמא שלו? היה מוריד אותה לרצפה. היה מקלל אותה. היה בז לה. לפעמים כמעט היה מרביץ לה. לא היה רואה אותה ממת. הוא אומר, היום נשק לה את הרגליים. איזה כבוד, איזה... לפעמים אני חושב שזה הצגה, הוא אומר לי. זה לא יכול להיות שזה אותו אחד. מה עשית? אמרתי לו, אני? אם הייתי יכול לעשות דבר כזה, הייתי קוסם. זה לא אני. זה תורה. והוציאך את העם ממצרים? תעבדו את האלוהים על הר הזה? אבותיי, תדעו לכם. בתוך הבקבוק, בתוך הכלי שלנו, יש מקום. או לשטויות, או לטוב. אין מקום לשני דברים. ברגע שכמה אדם מכניס עוד אור של תורה, עוד אור של תורה, ככה יוצא ממנו עוד לכלוך ועוד תינופת, ואז הכלי יותר ויותר מתמלא בטוב. הבורא כן בו מים? נחשים ועקרבים יש בו. העולם שלנו, רבותיי, עומד על תורה. הלימוד תורה גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. ואישה ששולחת את הבעל שלה ללמוד תורה, לא תגיד, אני מוסרת נפש. זה נכון. מגיע לך צלש ושכר גדול אצל הבורא יתברך. אבל תדעי לך, אם היית יודעת מה זה עושה מהבעל שלך, איך זה הופך אותו להכיר אותך ולהעריך אותך ולא להסתכל בחוץ ולהיזהר מנשים אחרות ולהיזהר מעבירות, את היית מעיפה אותו מהבית בזמן שיש שיעור. קום שישב ליד הטלוויזיה, ליד האינטרנט, שחק באייפון שלו, מה את יודעת מה הוא עושה שם? אנשים פחדים לשלוח את הילדים שלהם לשמוע שיעור תורה, שלא יגנב לי. איי, שלא יגנב לי. אמרתי פעם, אם מישהו אומר לי, תגיד, אני לא יכול להיגנב מזה, אמרתי לו, תקרא זוהר, אומר, אני לא יכול להיגנב מזה. תגיד לי, אמרתי, יותר מה שאתה גנוב, מה יכול להיות כבר, תגיד לי, להיגנב. היית בסמים, היית בשתייה, היית בשטויות, היית בחבר'ה, לא נגנבת, בתורה תיגנב. יבוא רב, יאיך את העיניים ויגיד לך איך לי... הרי אתם ההורים יכולים לשמוע על מה אני מדבר. זה לא איזה משהו נעלם, אנחנו לא מצטטרים. הנה, אני עכשיו בזום, אתם שומעים מה אני מדבר. על מה מדברים? על דרך ארץ? על יראת שמיים? אבותיי, אנשים מתקשרים אליי, הרב, הם יודעים שאני... הרב, אתה הכתובת האחרונה שלי, אישה שולחת לי, אתה הכתובת האחרונה שלי, לדעת שרק ליחה בעלי יקשיב. הרב, תציל אותי, בעלי ברח מהבית. הרב, אתה הכתובת האחרונה שלי, בעלי הרביץ לי. אתם יודעים כמה בתים כאלה, רבותיי, בסייעתא דשמיא, בככה, טק, וברוך השם מסתדר הכל? כי הבעל מקשיב לי, כי יש לו הערכה אליי. כמה האישה הזאת הייתה צריכה לשלם לאחרים שיבנו לה את כל המערכת הזאת, ואצלי זה באמירה אחת, מישהו מעריך את זה? רק זה בחינם, וזה ככה, אז לא מעריכים. עזבו את הכסף. איך זה שהבעל שלך שומע בקולה? ואם תלכי למי שתוצא הוא לא ישמע? כי הבעל שלך קיבל כאן תורה. ומי שמקבל תורה מרב יש לו אליו הערכה, ויש לו אליו התבטלות. ואת הדבר הזה לא תוכלו לקנות בכסף. וזה מחזיר בתים למתקן. הם יושבים איתי ואני אומר להם, אתם עושים ככה והם עושים ככה. אני אומר לאישה, את עושה ככה ואתה עושה ככה, והדברים מקבלים, אתם יודעים כמה,
אתם לא יודעים כמה רבותיי לילות, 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 ישבתי עם זוגות, וישבתי, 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 וישבתי. מי מביא אור לבית אם לא תורה? מי מביא אור לבית אם לא גדולי תורה? איך מרן הרב עובדיה עליו השלום היה עושה שלומי בית? עם איזה גדול דור לא התעסק עם שלומי בית? איזה אנשים אלה, רבותיי? הם משפקירים את חייהם, עוזבים הכל, ובאים יושבים איתך, איתך. ואני מתקשר, מה נשמע? איך הולך? איך אתם מתקדמים? ואני שומע, ואני מקשיב. ולפעמים זה, רבותיי, התרדה לא קטנה. יש נשים, אלו הרב, אלו הרב, אלו הרב, אלו הרב. בעלי עשה ככה, בעלי, כמו גננת. יש לך דווח רס מכל היום, כל הבוח שלך מלא, וזאת היא כל רגע, אלו, אלו, תגיד לו, תגיד לו, תגיד לו. מה אתה יכול לעשות? גברת, אל תדאגי, השם יעזור, הכל יהיה בסדר. אני אדבר איתו. אני אדבר איתו. וזה דברים, רבותיי, של יום יום. למה לא מעריכים את זה? מי נתן לי את הכוח הזה? אני? אם אני לא הייתי בתוך תורה, הייתי נותן לאישה הזאת כפה מהטלפון. מה את אוכלת לי את הראש? מה, אני אבא שלה, בעל שלך, לכי, תשברי את הראש לך איתו. אז מי נתן לי את הכוח הזה לעשות את זה ולהעניק ולתת מעצמי? רק זה שהתורה לימדה אותנו ש... מה אנחנו קוראים בבוקר? אלו דברים שאין להם שיעור. הפאה והביקורים והרעיון לגמולות חסדים. והבאת שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו. זה דברים שאין להם שיעור. אי אפשר להבין בעולם הבא מה הערך של אדם שעשה שלום בין איש לאשתו. אי אפשר להבין בכלל. אין השגה בסכר. הצבתי בית על מתכונתו, השתבח שמו לעד. אה, כמה אני שמח. הנה הזוג הזה, היו מעוררים, עוד פעם, אופ, השתבח שמו לעד, הצבנו אותם. ולפעמים זה ליווי. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עד שברוך השם בעזרת השם, פתאום אתה רואה אותם יום אחד, זהו. אתה לא שומע מהם, שתבח שמו לעד. שאני לא שומע מהם, אני יודע, ברוך השם, הכל בסדר. מי נותן את הכוחות הללו? תגידו לי. אישה שבעלה באה לשיעורי תורה, גם אם בעלך לא ספג כלום, עצם העובדה שהוא ספג את זה, שהוא יודע, זה הרב, מחר מוחרתיים יהיה לך בעיה, לך למי לפנות. הלו הוא הרב. אם בעלך לא בא לשיעורים שלי, הלו הוא הרב. יש נשים, הרב, אתה יכול לדבר עם בעלי. מה אני מדבר, מכיר אותי? לא מתייחס אליי. היו מקרים, דיברתי. תודה. תודה רבה לך, אני מודה לך מאוד, שלום שלום. אבל אחד שבא לשיעורים יש לו כבר, זה משהו אחר, הוא מחובר. אז אני אומר, אפילו אילו בעלך לא הרוויח בשיעור כלום, שאין דבר כזה. יהיה לך יום אחד למי להרים טלפון, ולהגיד לו, כבוד הרב, יכול לדבר עם בעלי על א', ב', ג', ד', ה'. אם כמה אנשים אומרות לי, הרב, תודה רבה, מאז שדיברת עם בעלי על זה, באמת הסתדרו העניינים? השתבח שמו לעד. תורה מעמידה את העולם על מתכונתו. רבותיי, בלי תורה אין עולם. ועולם, רבותיי, כל אדם הוא בחינת עולם קטן, כך לימדו אותנו חז"ל. בלי תורה אין בן אדם. אין שלום בעצמי, בעצמות שלך אין שלום. אתה בעצמך רב עם עצמך, אתה לא מרגיש טוב. אתה לא חי נכון. והתייצבו בתחתית ההר. התייצבו, קיבלו יציבות. מה מייצב את האדם? דווקא אותו תחתית הר, אותו כפה למר כגיגית, התורה שנראית כל כך מאיימת, כפייה. דווקא זה והתייצבו, זה שמה שמייצב אותך. רבותיי, מה מייצב את הילד? מה מייצב את הילד? המקל והגזר. גם המקל. וגם הגזר. אבל צריך מקל. הוא יודע שאבא יעניש אותו. מה מייצב, רבותיי, את העולם לא לגנוב? לא לרצוח? חז"ל לימדו אותנו. לעולם הווה מתפלל בשלומה של מלכות. איזה מלכות? של גויים. תפלל על שלום של המלכות. למה אני צריך לתפלל על המלכות של הגויים? אתה גר שם מחוץ לארץ, עכשיו תפלל עליהם. למה? שאלמלא מוראה של מלכות איש את רעהו חיים בלעו. אם לא היה מורא מלכות, אדם יבלע את החבר שם. אני שואל אתכם שאלה, רבותיי, נכון להיום, אם לא היה עכשיו חוק במדינת ישראל, לא היה משטרה, לא היה בית משפט, לא היה חוקים, אתם יודעים מה היה קורה פה? אנשים היו בולעים אחד את השני. תקירות. מה לא? רק למה האדם לא עושה? יש כאלה עם כל זה עושים את זה. אבל למה אדם לא עושה? הוא פחד, הוא יודע, תשמע, יש את היום של מחר. מחר אתה תהיה בכלא. יכול לשים אותך במאסר עולם 25 שנה.
שנייה אחת עשית טעות ושתגעת, פחלת אותה לכל החיים שלך. אין לך לא אישה, לא בית, לא כלום, גמור. אז יש לך פחד. הפחד מעמיד אותך. הפחד מיישר אותך. הפחד נותן לך כיוון. צריכים לדעת, רבותיי, הכפיית הר כגיגית, זה מבחינת והתייצבו בתחתית הר. זה נותן לך יציבות בחיים. אדם מתחתן. תגיד לי, מה אתה מתחתן? השתגעת? חסר לך צרות בחיים שלך? עם עצמך אתה הולך מכות, אתה רוצה עוד אחד שיהיה לך עם מי לריב? מה אתה מתחתן? חז"ל אומרים, טוב לגבר, כתוב בפסוק, כי יישא עול בנעוריו. לא רק תחתן, תחתן בנעוריך, למה? עול, איך קוראים לזה? עול, יישא עול. מה זה עול? אתם יודעים מה זה עול? עול זה שמים על הצוואר של השחשור, נותנים לו לחרוש. כשור לעול חמור למסע. העול הזה נותן לשור להיות כפוף ונכנע לעולם. שור בחוץ, שור הזועם, משתולל. שמו לו עול, הוא מתיישר. תדע לך, אישה מיישרת אותך, למה? כי שרוי בלא אישה, שרוי בלא חומה. מה זה חומה? האישה היא החומה של הבן אדם. מה זה חומה? המבטח שלו, אבל היא גם חומה. היא גם סוגרת אותך. איפה אתה הולך? אתה חוזר. למה באת מאוחר? קנית לעצמך שוטרת. אבל זה מייצב אותך. זה נותן לך לא להתפרפר, לא להתברבר. יש מישהו שתופס אותך. יש מישהו שעושה לך גבולות וגדרות. טוב לגבר כי יישא עול בנעוריו. הגבר האמיתי, רבותיי, זה אותו אחד שנושא את העול הזה בנעוריו. צריכים לדעת, רבותיי, שהר סיני, הר סיני אומנם נמוך שבערים, חלש לכאורה, אבל דווקא הוא אמר, עליי תינתן תורה. דווקא הוא זכה שעליו תינתן תורה. הוא היה נכנע. כמו שבחור לא מחפש את הגדולים שבאים ואומרים אני, את אותם נכנעים. תורה עוזפת את הגבוהים ויורדת לנמוכים, כמו מים שעוזבים מקום קבוע ויורדים למקום נמוך, התורנים שלה למים. אותם אנשים, רבותיי, שמוכנים לספוג, ויהיה שכמו לסבול, ויהיה למס עובד. הוא מוכן לקבל עליו עול תורה. האישה מוכנה לקבל עליה עול תורה. אתם יודעים כמה אנשים שואלים? איך זה יכול להיות? איך אישה מסכימה שהבעל שלה לומד בכל הלוויה 1,200, 1,500, 2,000 שקל בחודש, והיא עובדת, מביאה 5-6 אל. איך היא מסכימה? תגיד, השתגעת? איזה חיים יש לך? כל יום הוא לא בבית, כל אל בוקר, כל אל אחרי צהריים, שכאלה הולכים גם כל הערב, שכאלה כל אל חצות, כל אל שישי, כל אל שבת. קיצור, זה כולל הכל. זה כולל. כולל הכל. אז מה? מה נשאר לך? מה נשאר לי? הייתם שואלים את שתו של הרב עובדיה, מה נשאר לך? הייתה אומרת, מה נשאר לי? עולם הבא! אתם תראים לעצמכם איזה שכר של אשתו של הרב עובדיה, מישהו יכול לתפוס בשכר שלו? ואילו, מה זה היה האישה הזאת? היא השקיעה בעולם הזה, כן, היא ידעה להשקיע, היא הייתה משקיעה בבורסה רצינית מאוד. היא ידעה להיות ברוקרית מוצלחת מאוד. היא שמה וחד קלף. היא הייתה בבית הכי צר שיכול להיות בתחילת חייה, כן, ודאי, תמיד זה, כל המקיים את התורה מעוני סופו למקיימה מאושר. אנשים תראו את הרב עובדיה עם וולבו, עם BMW, עם... ואתם ראיתם את ההתחלה של הרב עובדיה. אני מרון. פרוטה לפרוטה לא היה לו. את הכסף של האוטובוס הוא היה שם בכיס, חוסך אותו, הולך ברגל כדי שיהיה לו כסף לקנות ספרים. מתארים לצריך הכסף של האוטובוס? אתם רואים לצריכם שהוא גר בדירת חדר עם כמה ילדים בבית? ואשתו מתחת לשולחן, כי יש רק חדר אחד, אנשים באים לשאול שאלות, אז איך יכנסו לבית? האישה צריכה להעניק, אז הוא אומר, אז היא הייתה מתחבא מתחת לשולחן ב... המפה יורדת עד למטה, וזה היא מניתה מניקה מתחת לשולחן. איזה אישה מוכנה לחיים כאלה? תראו לי היום את כל הנשים האלה של השופוני. טוב, אנחנו נגור בחדר אחד ואתה מתחת לשולחן. אמא שלך תהיה מתחת לשולחן. מי יסכים לזה? אשתו של הרב עובדיה לא אמן אותה כלום. אני רוצה תורה. תעשה עוד ספר, ועוד ספר, ועוד ספר. שמעתם פתא פעם מדברת? ועוד ספר, זה מה שאני רוצה. אתם יודעים מה זה האישה הזאת שם למעלה? אתם יודעים מה זה אשתו של רבי עקיבא, ששלחה אותו ללמוד תורה מאז שהיה עם הארץ, והפכה אותו לרבי עקיבא, וכשבאו התלמידים לדחוף אותה, כשהגיע עם 24,000 תלמידים, אמר להם, הלו, תרגעו אל תיגעו בה, שלי ושלכם שלה. כל התורה שייכת לה. אי אפשר להבין מה זה זכות של אישה ששולחת את בעלה ללמוד תורה.
אתם יודעים, כתוב במעמד בקריאת ים סוף, כתוב שם, כתוב סליחה, בשיר השירים כתוב, לסוסתי ברכבי פרעו דמיתי חייתי, סוסתי ברכבי פרעו דמיתי חייתי. תראו לעצמכם, אחד בא לאשתו, אשתי סוסתי ברכבי פרעו דמיתי חייתי, דומר ממש כמו סוסה אשתי. אתה יודע איזה זוגיה תקבל? תגיד אשתך סוסה? דימוי. מה הפשט? מה באמת? אומר לי, סוסתי ברכבי פרעו דמיתי חייתי, זה אומר שהאישה הזאת רבותה יש לה שכר גדול. למה? למה אישה מקבלת שכר שבא של לומד תורה? אומר, תראה, מידה טובה יותר טובה ממידת פורענות פי 500. זאת אומרת, אם מידה רעה יש פי 500 ממנה, זה מידה טובה. שנאמר, איפה לומדים את זה? כתוב שהקדוש ברוך הוא פוקד אבות אבות על בנים, על בני בנים, על שלישים ועל רבעים, עד ארבע דורות. אבל עושה חסד לאלפים. כמה זה אלפים? הכי קצת באלפים, כמה זה? ניוד רבים שניים, אלפיים. כמה ההבדל בין אלפיים לבין ארבע? פי 500. אז מידה טובה, יותר טובה, מידת פרעות, פי 500. יופי. שם כתוב סוס ורוכבו רמה וים. למה התבעת את הסוס? מה עשה הסוס? אלא בגלל שהוא היה מסייע. הוא סייע למצרי לעשות עבירה, לרדוף אחרי עם ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר עכשיו, תראה, לסוסתי ברכבי פרעות דמיתי חייתי. גברת, אני מדמה אותך, את יודעת למי? לסוס. הסוס היה מסייע למה? לעבירה. לכן מה הוא קיבל? עונש לטבוע. מידה טובה מרובה פי 500. אז אישה שמסייעת לבעלה ללמוד תורה, אוהו, אז סוסתי ברכבי פרעות דמיתי חייתי, תראי איזה שכר יהיה לך, על זה שבעלך למד תורה. אישה צריכה לדעת. את הראשונה שצריכה לקפוץ על זה ולדחוף את בעלך ללמוד תורה. אם את צריכה לדעת, את הראשונה שצריכה לדעת מה הערך של תורה, שהבנים שלך יהיו בני תורה, שאחרי שתיפטרי מן העולם, הם יעלו אותך מעלה אחרי מעלה. אז מי את הפטירה מן העולם, שאת חיה? איזה נחת יעשו לך? איזה יראת שמיים, איזה דרך ארץ, איזה מידות? איזה אישה יביאו לך הביתה יום אחד שיתחתנו? מי תהיה הקלה שלך? איזה מזרובה אחת מהשוק, חצי ערומה? ביקשו אליי אבות, מבוגרים. אומר לי, כבוד הרב, עיראקי, כבוד הרב, מה זה הדבר הזה? אני מתבייש להיות בבית שלי. אמרתי לו, מה קרה יא אדוני? אמר לי, כבוד הרב, כלה שלי באה חצי ערומה, אני יכול להסתכל עליה? מה אני אעשה? איפה חינכת את הבן שלך יא אחוי? בית ספר רמז? אתה רוצה עוד רמז? אה? אין לך מספיק רמזים בחיים שלך שאתה חי כמו חרפוש? איפה גידלת אותו? באיזה בית ספר? לאן לקחת אותו? לבתי ספר שהם לומדים שם את כפירה ומינות וזנות וטינופת? מה ציפית שהוא יביא לך הביתה? אדמורית? מה יביא לך הביתה? רבנית מבני ברק? מה ציפית? יש לך בת? יש לך בת? לא תחנך אותה לתורה וצניעות? יום אחד היא תלך, אני יודע מה, מהבית ספר שלה, מה היא תלמד שם? מה היא לומדת בבית? מה היא לומדת בטלוויזיה? איך היא תתלבש הבת שלך? פתאום הבת שלך מגיעה הביתה, בת 16, אומרת לך, אבא, אני בהיריון? מה עכשיו? זה קורה כל יום. כל יום. 16 אני הגזמתי, 16 זה סקנה היום. זה 13, זה 14. במדינת ישראל, אני מדבר אתכם נתונים, אני יושן. אני מדבר אתכם נתונים לפני 6 או 7 שנים. שבשנה במדינת ישראל יש 1,250 מפלות מבנות מבגיל 12 ומעלה. 12! אז מה אתה רוצה, שיהיה לך כאלה דברים בבית? מחר מחרתיים הבת שלך תבוא לך הביתה, תביא לך ערבי הביתה, תשמע שהבת שלך עם ערבים, הבת שלך עם אינדיאנים, הבת שלך רוצה להתחתן עם גוי, הבן שלך בכלל עזב את הארץ והוא מודיע לך מחול שהוא התחתן עם גויה, ואין צורך שתגיע לחתונה. מה אנחנו רוצים מעצמנו? לא, מזה אני מפחד. אם אתה מפחד זה יעזור לך? אחד קופץ לכביש, אתה אומר לו, אתה רוצה להידרס? לא, מזה אני מפחד. אז למה אתה קופץ? לא, יהיה בסדר, זה רולטה. מה זה הקשקושים האלה? אם יש משהו בעולם שיכול להחזיק אותנו, רבותיי, את הבית שלנו, את החיים שלנו, את המציאות שלנו כבני אדם, גם אם אתה עובד, רבותיי, עבודה, אומר הבעל שם טוב, שכאלה חושבים שעבודה זה עבודה זרה. עבודה זה לא עבודה זרה, אתה רוצה לעבוד, תעבוד. אבל תנתב את הבית שלך על פי דין, על פי תורה. הצניעות תהיה צניעות.
השבת תהיה שבת, התפילין יהיו תפילין, טהרת משפחה תהיה טהרת משפחה, כשרות המאכלים יהיה כשרות המאכלים, תעשה שיעורי תורה, בשבת תהיה דברי תורה על השולחן שהילדים יבינו מה זה תורה, החינוך יהיה חינוך תורני יהודי, ילדים יודעים מה זה שמה ישראל, מה אתה מצפה שהבן שלך יעשה? אני לא מצליח להבין, מה אתה מצפה שלנו יגיע? מה אתה מצפה שהבת שלך תעשה? לאן היא תגיע? לא נחנך אותם ולא נדריך אותם ולא נשתול אותם שתולים בבית השם, חסרות אלינו יפריחו. שילד יש עוד שתול בבית השם, אחרי זה בחצרות, תראה אותם כמה הם פורחים. תראה אותם ברחובות, תראה איזה ילדים, תראה איזה חינוך, תראה איזה דרך ארץ, תראה איזה יופי. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. קיבלנו תורה, לא בשביל שנהיה מסכנים איתה חס ושלום. משה רבנו עלה למרום, מלאכי רום רבים איתו על התורה. רבים איתו על התורה. מה פתאום, ריבונו של עולם, אתה נותן לו תורה, מה לילוד אישה בינינו? משה צריך להתווכח איתם, עלית למרום, שבית השבי, לקחת המתנות באדם. מלאכים באים בטענות, חמדה גנוזת לפניך את התקעת דורות קודם שדיברנו, אתה תוצא את התורה עכשיו לבני אדם. אבל כל החסימות מושבה. והנה התורה יורדת לעולם. היום הכי מאושר בעולם, גם לשמיים וגם לארץ. לבריאה כולה, אם היה פעם, הייתה פעם בשורה גדולה בעולם, רבותיי, זו הבשורה הגדולה ביותר שהייתה פעם. שתורה יורדת לעולם, חוכמת אלוקים. מי שטיפש, נשאר בבית. מי שטיפש לא בא אל המדבר אשר הוא חונה שאמר אלוהים. אבל וישמע יתרו חוהן מדיין חותן משה, יתרו שישב בכבודו של העולם. עזב הכל. ובא אל המדבר אשר הוא חונה שאמר אלוהים. ועזב את הכבוד המדומה. הוא היה הקרדינל הכי גדול בעולם. הוא עזב את הכל. זה פשוט הגיע. למה? כאן נמצאת האמת. ואיפה שנמצאת האמת אני הולך לשם. אבל לעומתו של יתרו, וישמע יתרו מה הוא שמע? מה לא שמעו? מישהו לא שמע? שמעו אמיר גזון חינה חזו שבפלשת. אין מישהו שלא שמע. אלא רבותיי, יש אנשים ששומעים ויש שומעים. יש שומעים באוזן הזאת, יוצאים באוזן השנייה, ויש מישהו ששומע וזה חודר לו לתוך הלב. זה וישמע יתרו. הוא יודע איך שומעים. הוא בא. אני מסיים בזה. הגמרא במסכת זבחים. אומרת, שבשעה שנתן הקדוש ברוך הוא תורה, הרי אמרנו שכל העולם היה שקט, והיה קולות וברקים, ושופר חזק מאוד, זה משהו שאנחנו יכולים לתאר אותו בכלל. זה מזעזע, זה מרטיט. וכל העולם שמע את זה. כשהגויים שמעו את הרעש הזה שהיה במעמד הר סיני, כתוב שכל הגויים נחרדו בהכליהם. אתם יודעים איזה נחרדו בהכליהם? כל אחד בהיכל שלו, במקום הכי מפואר שלו, מה זה הרעש הזה? אימא'לה. לאן הולכים? הולכים בוודאי, לגדול הדור שלהם. מי זה גדול הדור של הגויים? בלעם. מיסטר בילי. הולכים לבלעם, אומרים לו, בילי, מה זה? מה הולך כאן? מה זה הרעש הזה? מה, הולך לבוא מבול? אתה הנביא, דבר. אמר להם, השם למבול ישב. נשבע השם שלא יביא מבול יותר. מה אתם שוגעים? איזה מבול? אמרו לו, שם המבול של מים אינו מביא, אבל מבול של אש מביא. אמר להם, וישב השם מלך לעולם. אין. אז מה זה? נשבע שלא יביא מבול. אז מה זה? אמר להם, השם עוז לעמו ייתן. השם נותן, אין עוז אלא תורה. נותן עוז, נותן לעמו תורה. מה הם צריכים להגיד? רוצה אני לשאול אתכם שאלה. עכשיו קורה בחוץ, מחוץ לבית שלך איזה משהו. כל הסקרנים שבינינו וכולנו סקרנים, בואו נגלה את האמת, יורדים לראות מה קורה. על שטויות יורדים למטה. מה קרה, מה קרה, מה קרה? זה רב עם זה, שוטרים עצרו את ההוא, שמעת מה קרה? כולם באים לראות, כדי שיהיה לי איזה סקופ, אני יכול לספר, הייתי שם, ראיתי. רבותיי, תראו לעצמכם שליד הבית שלכם היו שולחים חללית לירח בפעם הראשונה. יש מישהו שלא בא לראות? כולם רצים. עושים איזו פעולה שעוד לא היה כמוה מעולם. מי לא הולך לראות? רבותיי, פעולה שלא הייתה ולא תהיה. בורא עולם מוריד את השמיים כאן למטה, להר סיני, ונותן תורה. בורא עולם מוריד תורה מלמעלה. איך יכול להיות שהם שומעים, כן, מה אתה אומר? השם נותן תורה לעמו ישראל. השם עוז לעמו ייתן. השם יברך את עמו בשלום. שיהיה להם מברוק. בוא נחזור, איפה היינו? באמצע השש בשלו? בוא נצחק. אבל, לך תראה! לך תשמע! לא מזיז להם. אותה, אתם מבינים על מה אני מדבר?
לשמוע שיש כזה דבר ולא לבוא, אפילו מסקרנות רק לשמוע, לראות מה? אף אחד לא מגיע. מי בא? מה שמועה שמע? הוא בא! הרבה שמרו. בא! הוא היה מוכן לבוא! עבודה יש אנשים שומעים תורה, שומעים שיעור, אבל הוא לא בא! הוא שומע שיעורים שנים, הוא לא בא לבית הכנסת! הוא שומע שיעורים שנים, הוא לא בא, הוא לא מזיז את עצמו לכיוון שמירת שבת, לכיוון שמירת טהרת משפחה, הוא לא בא! שיעור יפה מאוד, הדרך הזה היה פצצה. ומה הלאה? עד הפצצה הבאה. פצצות הוא בא. מה אתה, חבלן? מה אתה רוצה מפצצות עכשיו? כל אחד מטעם צריך לדעת, אחים יקרים. גם היום, זה אותו דבר. בורא עולם מוריד את התורה כאן למטה. כל בית כנסת זה מעמד הר סיני. כל בית מדרש זה מעמד הר סיני. ניתן את תורה. ניתנים מצוות. ניתן את קדושה, בוא תנצל את זה, בוא תשמע. שלחי את הבעל שלך לשמוע. אח שלי קום, אתה לך תשמע. וגם אם תרדם בשיעור יש לך זכות. יש אחד נרדם, יש אחד נרדם. יש אחד נרדם ליד הטלוויזיה. זה עושה טל של תחייה, זה טל של מוות עושה. והוא נרדם בתוך שיעור תורה. זה נרדם וזה נרדם. אבל זה מתוך מה נרדם? איזה מעמד של מה? הוא ליד הטלוויזיה, ליד האינטרנט, ליד השטויות, ליד האבלים. שרים מי שבא לכאן ותלמודו בידו. אחים יקרים. האחים והאחיות יקרים. בואו נבין מהי משמעות החיים שלנו, מה עיקר החיים שלנו. עיקר החיים זה לא השטויות. עיקר החיים זה לא העולם הזה, כי אם זה היה עיקר לא היינו הולכים מפה. ואם הולכים מפה, אחים יקרים, זה סימן שוודאי פה היא לא המטרה. עדכן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. העולם הזה דומה ליבשה, העולם הבא דומה לים. מי שטרח בערב שבת יוכל בשבת, כן על זה הדרך. כולנו יחד. נתחזק בתורה, ביראת שמיים, באהבת השם, באהבת הבריות. נתחזק בלימוד התורה, בלימוד ההלכות. אם זה הלכות ברכות והלכות שבת, כל ההלכות הנצרכות הללו של היום יום. אשרי אדם, אשרי אותו אדם, שבאמת זוכר להגיע לדברים הללו. כולנו יחד נתחזק בזכות לימוד התורה הקדושה. תורה אגון נמגנה ועצו למצלה. בין בעידן הדעסי כבר, בין בעידן הדנעסי כבר. תורה יש לה כוח גדול להגנה. כמה שאנחנו נעשה יותר תורה, יהיה מטריה יותר גדולה של שמירה עלינו. פרוס עלינו סוכה של עמך. זה הפריסה הגדולה. אז ודאי נזכה לגאולה שלמה. לנראה בימינו, אמן ואמן. עוד הפעם, אחים יקרים, אני חוזר ומדגיש. חזור והדגש. האתר שלנו, של קרבנו, באוויר. חדש, חדיש ומחודש. חדש, מלא חדש. לא רק האתר החדש, גם מלא חדש, מלא חידושים גם באתר, עצם האתר עצמו הוא מחודש והוא מתקדם, וגם הוא מחודש בעוד הרבה שיעורים והרבה דברים שלא היו קודם לכן, והרבה אופציות שלא היו קודם לכן. כל אחד מוזמן להיכנס ומוזמן להזמין את האחרים להיכנס. זה דבר ראשון, דבר שני, עוד פעם אני חוזר ואומר, אחים יקרים. אשרי אותו אדם שזוכה להיכנס לאתר גם, חוץ מהשיעורים, הלו, ספרים, תזמין ספר. איך אין לך את הספר האחר כמוך? אין לך ספר כזה בסיסי לשבת ללמוד עם האישה את הדבר הזה, כמה זה יבנה לך את הבית? איך אין לך ספר זרועות עולם? איך אין לך ספר רפא ורפאלו? איך אין לך את הספרים הללו? אז מנש, גרוש וחצי יש לך ספר. גרוש וחצי אתה יכול לעשות ספר לילול נשמת לשים בבית כנסת שלך. אם אין עוד בבית כנסת שלכם, תחטפו את זה. אבותיי, זה לעשות לאבא שלך לילול נשמה בגרוש וחצי. אתה כותב אז לילול נשמת שם בבית כנסת. לא צריך 10 ספרים, שתי ספר אחד מזה, אחד מזה, סט אחד, יש בבית כנסת. אני סיפרתי לכם פעם, הגיע לפה יהודי אחד, היה לומד פה תקופה ארוכה. נראה חרדי לכל דבר. אני יושב פה, אומר לי, שלום הרב, שלום. ראיתי, חשבתי חרדי מבני ברק. אומר לי, הרב, אתה רואה אותי ככה? אמרתי לו, בטח שאני רואה אותך ככה. אומר לי, אני לא יודעתי, אני חילוני, עכשיו חזרתי בתשובה. אמרתי לו, אמרתי, יודע ממה? אמרתי לו, ממה? אומר לי, הייתי בבית כנסת, הלכתי לקרוא לזה חבר שחזר בתשובה מתוך בית כנסת. אז נכנסתי, הוא היה מתפלל, אז חיכיתי לו, אז ראיתי שם איזה ספר. איזה ספר זה היה? זרועות עולם. אומר, בינתיים פתחתי, נעלתי בספר. ואני התעצמנתי שאני צריך לחכות לו. אלא זה גם מתפלל לי. ובינתיים, בשביל לא להשתעמם, קראתי. נדבקתי בתוך הספר. אומר, הוא סיים את התפילה, מנענע אותי, ועכשיו הוא מחכה לי. אומר, מהספר הזה חזרתי בתשובה. אתה מאמין לי, מקריאה שמה. חזרתי בתשובה, אני, אשתי, הילדים שלי בתלמודי תורה, אתם לא מאמינים. ספר שהיה בבית כנסת.
אנשים מספרים, הרב, את הספר הזה שבבית כנסת, אני מחביא אותו בתא שלי, שאף אחד לא יגע לי, שאני אוכל ללמוד בו. אפשר לזכות בזה, למה לא לנצל? כל אחד יכול לעשות, כל אשר בכוחך לעשות עשה, כי אין חוכמה ודעת בשביל אשר אתה הולך שם. אז כל אחד יעשה מאמץ, זה דבר ראשון. דבר שני, העניין של רבותיי, החזקת התורה. דיברנו עכשיו על מעלת התורה. מעלת החזקת תורה, את חיים היא למחזקים בה. רבותיי, כמה שאדם יוכל לתת מעצמו, זה מגן עליך, אח שלי. ממחלות, מצרות, מתאונות, מייסורים, ממה לא. אגוני מגנה ועצוי למצלה. ואין קץ לשכר של תומכי התורה. יש לכם הזדמנות להיות שותפים בארגון קרבנו בכל העשייה שלו. אם זה בישיבה, אם זה כל מה שאתם יודעים מקרבנו, גם מה שאתם חושבים שאתם יודעים, אתם לא יודעים. זה בלי סוף. ארגון שנראה לכם, רבותיי, ככה, אולי קטן, אבל רבותיי, חובק עולם. ממש, בהשתבח שמו בן פורת יוסף, תודה לשם על העשייה הגדולה. כל אחד יכול להיות שותף באין ספור עשייה. לקחת הוראת קבע. קטון כגדול. אחד ייקח כך, אחד כך, תתאמץ. 200 שקל בחודש, 300 שקל, 400 שקל, 150, 100, אבל תהיה שותף. תהיה שותף, יח שלי זה הכסף היחידי שייך לעולם הבא. ומי שרוצה לקחת עמה בבניין, הוא מטר, או כמה מטרים, ודאי תבוא עליו ברכה, שבעזרת השם, שמיתן לכם משאלות למלחמת עולם הבא, כל העוזרים והמסייעים, שכבר עוזרים ומסייעים, ואלה שיעזרו ויסייעו בעתיד, שמיתן לכם אריכות ימים ושנים. זכות התורה תגן עלינו ועל כל ישראל, בעולם יאמר דע לצרותינו, שלחנו, שיח צדקנו מרבי ימינו, אמן ואמן, חזקו ואמן.